אהלן יוטיוב, היום אנחנו בכשפות 1. היום אנחנו בכשפות 1. סרבר בנדינג סוס מאוד. אני אהבתי אותו כשהביאו לי. היום בעצם אני אראה לכם מה אפשר לעשות בסרבר הזה. די כיפי. היום אני אתחיל עם כשפות מים. כפי שאתם רואים, יש כאן בנדינג, יש כאן אני בבנדינג ווטר, אז BSD זה מה שאני עכשיו אוקיי, אני חזרתי לכם. אז אני אראה לכם מה הכשפות של מה אני יכולה לעשות. אני אתחיל מסלוט אחד שיש לי, וגם מי שלימד אותי זה מישהו שקוראים לו תומר, אבל עכשיו אנחנו לא ממש חברים נגיד, וגם עוד כמה ילדים. אז תסתכלו, זה כשפות דם, שבעצם אני שולט ביריב שלי ומעיף אותו לאן שאני רוצה. יש גם את סלוט 2 שזה מקפיא את היריב, וסלוט 3 זה חובה מים, חובה להיכנס למים, וזה בעצם מרפא אותי או את מישהו שאני מסתכל עליו, וזה מרפא אותו. נגיד אני פה עכשיו, אני יכול גם לעשות כאן כשפות מים, אני יכול לעוף איתה. נגיד אולי אני אעשה כמה לוקח לי פה נו אוקיי, אכלתי, אוקיי, אין לי אוכל, אז זה לא יקרה לי לבד. אני הולך על סלוט 3 והנה זה מרפא אותו אוטומטית. יש לי מין בועות כאלה מסביב גם. יש לי בועות. רציתי להם לעשות את הסרטון עם חבר, אבל אני לא יכול. בעצם ככה אני צריך לעשות שיפט, ואם אני נגיד רוצה להרפות מי שאני עושה שיפט ומסתכל עליו, גם צריך לאכול. כדי שזה הרבה יותר מהר. שנייה אני... אני יוטיוב היום... תסתום כבר. אני אתן לך מכות רואה. אוקיי, היום אנחנו כאן בפרק, זה היה המשך. היום אני כאן עם רוי, נודר ומיר 2147, שהוא עדיין לא נכנס. איפה נודר? איפה הוא? טוב, היום אנחנו בקיצר בסרבר כשפות, כמו שכבר שמעתם. היום אני... לא, אנחנו לא אומרים IP עכשיו, אנחנו עכשיו לא אומרים את ה-IP. אם יהיה הרבה לייקים אז אנחנו ניתן עכשיו בינתיים. מי ממכם נודר? נודר זה אתה? יופי. למה אתה כזה רע? למה אתה רע? מצטער שהקפאתי כאן מישהו, לא יודע מי. אוקיי. היום אנחנו בעצם נראה את כל כשפות של כל הילדים כאן. רוי, אני אמרתי לרוי לעשות כשפות אש, שיהיה לנו כשף אש. נודר בינתיים בלי כשפות כי הוא רק עכשיו נכנס. רוי בוא לפה. והנה מאיר היקר שלנו, חבר שלי חסנצ'י. נודר רוי בוא לכאן. אלון, בוא נלך לזה, להשתלט על איזשהו בית. כי עוד מעט, אבל קודם נעשה את הסרטון. איפה אתה רואה? אני יודע על מי להשתלט, אני יושב לך בפרטי. לא, אין לי כוח, נו. בסדר, הבנתי. נו. אלון, אתה פה עד לי? לא, סתם אמרתי. אוקיי, סבבה. לא, סתם אמרתי, נראה לך ממש להיות כאן אבי. אתה יודע איך להשתלט לו על הבית? כן, אבל בוא לכאן, נודר, איפה אתה? מי מכם? נודר. הנה אני. אתה זה שמולי? כן. זה הכל מהלב. טוב, זו הייתה הקפאה של יריב. היום אני ורוי נעשה כאן קרב, רוי בוא מולי קרב. לא,
יוצא מהשיחה. מצטערים. אני מביא לך את כל הדברים עליי. איפה הוא? בוא'נה, אם הוא יצא מהשיחה אני אביא לו מכות. נודה, איפה אתה? בוא אני אביא לך את הדברים. אוי, זה אתה? לא, זה אני. איפה אתה? זה? זה של עדי? לא, הנה אני. קח. אוי! בוא לפה, רוי. בוא לפה, נודה, קח. רוי, תחזיר לו את מה שזה. רוי, תפסיק, אני אתן לך מכות. זה לא ממני, רוי. יאללה, אל תיגע בנודה, אין לו כשפות. מה אתה הולך על ילדים חלשים? נודה, תזוז ממני בבקשה. צריך לסגור עם רוי. בוא לפה, רוי. איך אתם עושים את הכשפות הזה? זה אני עשיתי אותה. בוא לכאן. אתה יודע איך עושים? כן, אני יודע. אתה יכול להגיד לי? כן, אני אלמד אותך איך לעשות. בוא לפה. איזה דפוק, הוא לא יכול להרביץ לי כאן. מה אתה סתם מנסה להרביץ לי כאילו? אני? לא, רוי, תסתכל, כמה לבבות יש לך, רוי? דביל. איזה דביל. היית גמרתי על חבר שלך? הוא בשיחה או מה? אין לי מושג, חכה, אני אבדוק. כן, הוא בשיחה. תודה. תסתכל. אני לוויתן ענק. אני גם כשף אוויר, וואי ארור. רואה אותי? אני למעלה. אתה לא רואה אותי. אתה לא רואה אותי. אתה באמת לא רואה אותי. אוקיי, מי רוצה להיות כשפות דם? אני. איפה אתה? אני רוצה כשפות דם. לעשות עליך? לא. אני אעשה... זה שאני אהיה. כשפות דם זה כשפות מים, שזה שלי. איפה אתה? אני? כן. רגע, אני בא. היכן אתה? ואיפה רועי? אני בבית, אני לא יכול לעשות כלום. צא לבחוץ. אני לא יכול, אני בלי כלל. צא. יצאת? כן. איפה אתה? הנה. בוא אחריי. אתה רואה שם את החזיר? כן. בוא לפה. כן, אני בא. תסתכל מה אני הולך לעשות לחזיר המסכן הזה. מוכן? כן. של לראות כשפות דם? תזוז אחורה. תעופי. אוי, בטעות. אוי ואבוי, הרגתי אותה. איזה רוצח אני. איך עושים את זה? כשפות, אתה צריך לרשום את הכשפות שאתה רוצה. איך עושים את זה? תעמוד שנייה, אני רוצה לבדוק אם אני יכול להרים אותך. לא. קשה לי להרים אותך. בוא לפה שוב פעם. רוצה לשלוט בך קצת. וואו. איפה אתה? וכן זה? תסתכל כשפות שאני הכי אוהב. שזה, הכשפות הזאת זה סטייק, צחק. תסתכל. למה זה לא מקפיא אותך? יופי. היית איזה כשפות יפה? כן, אבל איך אתה עושה את זה? אתה יכול להגיד לי? כן, ובוא. שיט, איך אנחנו עוברים את הזה? מה? את המים? רגע. מה אנחנו נעשה? מה נעשה? אוי מי גודנס. זומבי. זוז, אני אטפל בו. מים! יפה, רציתי לטפל בו עם המים שלי. יש לי לג. ראית? אוי. מה? השתגחתי. לאן השתגעת? תגיד לי לאן השתגעת. בבית.
תסתכל כשפות הכי נדירה. מה יש לו? טוב, אני אגיד לך מתי זה יעבוד. עכשיו נראה. לא יודע, לא. הכשפות הכי נדירה זה. וואלה! נו, אז אתה יכול להגיד לי? עוד מעט, לא ליד הצופים. תעמוד שם. בוא לפה, תעמוד ליד הזה. מה זה עושה? זה עושה גשר של מים וזה מגן עליי. תסתכל, זה הכשפות שאני אחד האוהב. אתה רואה מה אני עושה? שקבום! בוא נעשה עוד פעם. עוד פעם. זה כל רצח. תסתכל, זה התרקולי. אתה יודע שאני אתפוס אותך בסוף. אוי. מה אתה עושה? בוא לפה. אימא'לה, אני אין עליי חיים. אימא'לה, באמת אין לך? באמת אין לי. אין לי כאן מים, אני הולך למות. אימא'לה. בוא! אני לא מוותר לך, זהו, הלך עליך. בוא לפה, אימא'לה, אימא'לה. אימא'לה, אימא'לה, אימא'לה. אימא'לה, אימא'לה, אימא'לה. אימא'לה, אימא'לה. אימא'לה. אני בורח. אין לי אוכל. עכשיו הגיע הזמן לרצוח אותך. אין לי אוכל. יופי. כלום. מים זה סוס. בוא לכאן. אוי מייגן, אין לי מים, אין לי מים, אין לי מים. צריך מים, איפה אתה שיט? אלון, יש לך אוכל? לא, הלוואי והיה לי, הנה יש כאן סטייק. זוז! זרה, אני ארוג אותך. וואלה, אל תזוז, אתה לא זז. היי, בוא לפה. תופס אותך, אימא'לה. אימא'לה, אימא'לה. אני הולך למות. אין, אתה לא נוגע בי. אתה לא נוגע בי. אפילו צ'יק הולך. בוא נראה אותך נוגע בי אם יש לך אומץ. רגע, אני צריך לאכול. קח מצידי חרב. אתה לא תהרוג אותי. הנה, קח אוכל, בוא לכאן, יש לי סטייקים. הנה, אתה לא הורג אותי. אתה לא תצליח. אני? כן, אתה לא מצליח. אתה חלש, אתה לא הורג אותי. זה תנום. מה שאני כן, בוא תסתכל. בוא. מה אמרת? מה אמרת? שאני הורג אותך. בוא, נראה אותך. התמנון שלי רוצח אותך עוד לפני. אתה הורג אותי. דביל. מנה. די. אוי שיט. התמנון שלי הרגת אותה, יא מטומטם. הלך עליך. התמנון השני שלי הגיע. אין לי חיים. יופי. יופי שאין לך חיים. לאן ברחת? חזור לכאן. יא פחדן. למה היית מבקש ממני לעשות לך קרח? אתה לא רואה? עיוור. אתה רואה מה אני עושה? הלו. נדב, אתה רואה מה אני עושה? מצלמים? לא. מה אתה מנסה להרוג אותי? אלון, נראה אותך. אתה עדיין מצלם? כן. אומייגאד. אוי פאקינג. אומייגאד. להתראות. בוא. תמנון ירביץ לך. אני עושה לו את מתקפת התמנון. אין לי חיים רגע, אין לי ממש חיים. כי אני קורא אותך, מה לעשות? איפה אתם נמצאים? אוי, תביא לי אוכל. גם עליי אין אוכל, מה אתה חושב? אין לי חיים.
אני מקפיא את המים בינתיים, סתם ככה לכיף. נו די, אבל למה? למה אבל אתה עושה את זה? מה הוא עשה? אני זורמת נודה. מה הוא עשה? אני זורמת את נודה. לחיים. זהר ממני, רוי. להרוג אותו או לא? אל תיגע בו. בוא לכאן, בוא, רוי, בוא. עשיתי לך גשר יפה. בוא לפה. עשיתי לך גשר. רוי, נו בוא כבר. אתה לא רואה שעשיתי לך גשר? למה מתארים שאני מגיעה מהר יותר לנודה? אם היה הולך להרוג אותי! לא. אין לי חיים. אני הולך להרוג אותו. לא, אל תיגע בו! אין לי חיים, יש לי לב אחד. וואי, באמת? כן, יש לי קצת של לב. אין לי זה כלום. היה לו קל להרוג. יהיה קל להרוג אותו. אל תדאג, נודה, הוא לא נוגע בך. לא תיגע בו. איפה נולד בכלל? לא אומר לך. הוא נעלם. נכון. הוא ברח לסתם. הנה הוא. נודה תברח, נודה תברח. נודה, בוא. שלח לי טיפים מהר. יופי. איזה מניאק. טוב, יאללה, ביי יוטיוב.